יש בידינו מעט, וואו, זה כמו הבנק, זה ככה, ענן. טוב ככה, בסדר? מה עם המיקרופון שלך? חובר? בטוח, טוב? עזרנו בשם אדוני יוצא שמיים וארץ ברשות החברים האהובים, הגבאים העיקריים, אפי עובדיה צדיק ו... רבי ברם לאשיש ושחבר המושב והמזוזה של המושב רבי משה רוקח יזכר לטוב לבריאות ולשמחה במשפחת נעים וכל החברים לפי כבודם ורום מעלתם לשלם השם בעולם וגם בנציאל המושב צדיקים לשלם השם בעולם תהי מזכותם שלמה בן ציון עובדיה, לבריאות ושמחה ואריכות ימים. אם אפשר בטח, עם היקרה שולה בעיתון בת חביבה, הערב הזכרה שלה, וגם הוספת הרחם בת חסיבה, ודאי. תהי נשמתם צרורה בצרור חיים. רגע, תברך שמו של מלך מלכי המלכים, וכת הילד שלך על הכי, דניאל יורם, בן? סתיו. סתיו? סתיו. זכה לבריאות ושמחה, וארוכות ימים, ימים ושנים טובות, טובות ונעימות, בסוף השמחות, יחד עם אבא היקר שקוראים לו? הרב יורם אברג'ה. איך קוראים לאבא? הרב יורם אברג'ה. אתה יורם אברג'ה? אין לו אבא, הרב יורם אמר שילדו אותו, בחלק יש כזה. איך קוראים לאבא של התינוק? אין לו אבא. לא הבנתי, מה יתום? מה יש לי אמא שלך? הילד אין לו אבא. מה, מגורשים? לא, אין לה בן, אין לה בן זוג, אין לה ילדו אותו לבד. יש לו שתי ילדים. אוקיי. והרב יורם אמר לשאלה. יאללה, בהצלחה רבה. בשורות טובות. יזכו לשפע, קדושה ושמחה מציאותכן, ולהיות גידולי טהרה, ולאהוב בטוב ולמוס ברע. מילדות אמן כן יהי רצון. טוב. לפי דרכנו, אם ירצה השם, לנסות לשלב עניין מההלכה ומהחסידות ולנצל את הזמן יפה, ניגע במשהו מהפרשה וממנו נוכל להגיע הלאה. יש לנו בתרי"ג מצוות ג' סוגי מצוות. יש מצוות של דאורייתא, תרי"ג מצוות. ויש מצוות דרבנן, ויש מצוות שהן הנהגות ישרות מדברי סופרים. הנהגות ישרות מדברי סופרים, שהן גם נקראים מצוות. וככה אנחנו צועדים כל שנה, שכל שנה בעת תקיעת שופר של ראש השנה, יורד לעולם אור חדש. אור חדש יורד לעולם. והאור הזה החדש יורד לעולם, הוא מאיר על כל השנה בהשגת התורה. אותה הפרשה שקוראים היום, זו אותה הפרשה שקראנו לכאורה שנה שעברה. אבל התובנות הן שונות בה בתכלית. התובנות שונות בתכלית. למה? לפי ההערה שירדה בראש השנה, ככה נמשך ברכה והשגה לאדם לכל השנה. כבר מעת יצירת האדם, גזר השם יתברך שמולד, כמה יחיה האדם. כמה יתקיים בעולם הזה. כמה שנים, כמה ימים. אלא שכאן בעולם הזה רגילים לדבר בשנים. פלוני חי 97 שנים, אלמוני חי 112 שנים. לכן זה הדרך. שם רגילים לדבר בימים. פלוני חי 38 אלף יום פסיק 432. זה סוד את מספר ימיך המלא. את מספר ימיך, ימיך דייקה. כי העיקר של האדם זה
העיקר של האדם זה הימים, הימים שהוא חי בעולם הזה, שהוא זוכה לנצל אותם. אומר רבנו הרי הקדוש, לזכור את הידיעה הבאה. כל יום שאדם חי כאן, יש לו יום כנגד בחיי הנצח. כלומר, ממתין לו יום כנגד. כל יום שאדם חי כאן, ממתין לו יום כנגד בחיי הנצח. אלא מה? אם אדם חי, למשל, 40,000 יום כאן, אז יש לו 40,000 יום למעלה. אלא שיש כמה הבדלים. יש ימים, יש יום שהוא קצר. יש יום שהוא ארוך. זה הסוד שאמרו בגמרא. מחילה. איכא יום מאריכיה. מה זה יום מאריכיה? ימים ארוכים. הימים בעולם הזה הם הקצרים. הם כלילים. עוד לא מתחיל היום, כבר נגמר. התחלת משהו, צ'יק צ'ק עבר. מתחילה השנה, חולפת. ראינו עכשיו חלקי, יש כאנשים, אתמול נולד. לא אחת, יצא לחתן זוגות, שאני זוכר את הברית של הילד הזה. וכבר נהיה חתן, ככה, מהר מאוד. מהר מאוד, חולף כמו שעה. אמר הבעל שם טוב, משה המדרש, ימינו כצל עובר. איזה צל? אולי צל של איזה בניין ענק, אולי צל של איזה ארמון גדול, אולי צל של איזה בוינג ענק. או לא, ימינו כצל עובר. צל שציפור עף בשמיים, כמו חוט. פעם פגשתי תלמיד חכם, ידיד נפש, חבר טוב, תלמיד חכם. והוא סיפר לי על עצמו, גבר הרבה ממש. אמרו לי, אתה יודע, שהגעתי לגיל 50, ככה הוא מספר. מגעתי לגיל 50, הייתי יושב לעצמי קצת בבית מדרש ככה, איזה כמה דקות של מחשבה. ופתאום הרגשתי, בזמן שעצמתי עיניים ופתחתי, שנייה אחת סגרתי עיניים ופתחתי אותם, אמר ככה, באותו קצב, חלפו עליי 50 שנה. במהירות הזאת עברו 50 שנה. תשימו לב מה אתם שומעים. אז אומר רבנו הרי הקדוש, שהימים של האדם הם צריכים להיות מאוד מאוד שקולים, מאוד מדודים, מאוד מחושבים. ימינו כצל עובר. ולכל יום יש תוקף ומשקל למעלה. כאן הימים הם קצרים. שם הימים הם ארוכים. פה יום 24 שעות. תחלוק מהם שעות של היום, תחלוק שעות של הלילה, זה מה שיש לך. שם יום יכול להיות זמן כמו 70 שנה של העולם הזה. וזה רק יום אחד. עומד הדעת ועומדן הזמן שם שונה בתכלית מכאן. כשאדם יתוודע על הדברים האלו רק כשהוא למעלה, אז עלול להסתבך חלילה. יהיה בשוק, והוא לא הכין צידה לדרך.
אבל כשאדם יודע את זה מכאן, יש לו את כל הסיבות והכלים להכין צידה לדרך. זו הסיבה. שאבותינו ורבותינו התנאים הקדושים, והאמוראים הקדושים, בעלי המשנה והתלמוד, שהם היו חושבים על חיי הנצח, הם היו מיד מגיעים לאיזה פרופורציה. הם היו מגיעים לפרופורציה מהותית, משמעותית. לא היו מפספסים רגע. היו מנצלים את החיים שלהם כהוגן. לוקחים את עצמם לידיים. איך התבטא שם בגמרא? אורחן רחיקה וזוודין כלילה. הדרך ארוכה במזוודות קטנות, קצרות, קלות מדי. אין ציוד מספיק. אתה יודע, אחד שהולך לעבודה בבוקר, אז אשתו מכינה לו תיק וכמה סנדוויצ'ים. גם בוקר, נגיד צהריים, אולי זה פרילי נשנוש בדרך, משהו ביניים, זה בקבוק מים, מה יכול לקחת? עד הערב יחזור. מישהו נוסע לחוץ לארץ, והוא לא יודע מה הכשרות שם. נגיד, לוקח מזוודה, רק של אוכל. ומי שהולך שנה שלמה לאיזה מקום. אתה מבין שזה לא אותו דבר. צריך לדעת להתארגן. וזה המעלה של אדם שכל ימיו קודש להשם. זה המעלה של אדם שכל החיים שלו קודש להשם. כמו אברהם אבינו. אברהם זקן בא בימים. מה זה זקן בא בימים? שכל הימים שלו היו שלמים. אף יום אין בו כתם, אין בו עוון. אומר בזוהר הקדוש, אברהם זכה שנאמר בו בא בימים, וזכה להסתלק מהעולם באותם ימים ממש שנכנס ונתלבש בהם. כלומר שלא חיסר מאותו הלבוש היקר כלום, כמו שנאמר בא בימים. זה התרגום של הזוהר, רק קראתי את זה בעברית במקום בערבית. אני אסביר את זה. כמו שכל אדם שחי בעולם הזה צריך שיהיה לו אוכל. ואם לא יאכל, לא יכול לחיות. חייב אכילה ושתייה מסודרת. יש חלילה מצבים, פעם שנקרא תענית. אבל בדרך כלל אפשר ללכת בתענית. אנשים צריכים אוכל מסודר בבוקר, בצהריים, בערב, לשתות, עייף, לשים ראש, לישון. צריך. כי הגוף לא יכול להתקיים אם לא תהיה אכילה ושתייה מסודרת. אותו דבר, באותו משקל, באותו קנה מידה, צריך להתכונן למעלה. הוא מסביר הזוהר הקדוש, שבשעה שמגיע העת של האדם, אחרי ארוחות ימים ושנים, נפטר לבית עולמו. אותו רגע שהגוף, שהנשמה נפרדת מהגוף, היא מתלבשת בגוף רוחני אחר, שהדמות והדיוקן שלו בדיוק כמו הדיוקן של הגוף הגשמי. כי אם תסתכל עכשיו על הגוף הגשמי ועל זה, לא תראה הבדל. אז שואל רבנו ארי, למה צריך לגוף הרוחני הזה? ומה התועלת יש בו? אומר רבנו ארי בשער הליקוטים בשלח, בו תועלת גדולה. הגוף הגשמי לא יכול לעמוד בלחץ למעלה. הוא לא יכול לעמוד בעומס של האורות של הנעת השכר. הוא חס ושלום שצער העונש. לא מסוגל. כמו שתיקח
איזה משקל של איזה טון, טון, תוריד על הכוס הזאת. היא כוס יפה, אבל היא חד פעמית. אפילו קילו תשים עליי להתפרק. תשים עליי 1,000 קילו, מה יקרה? תיעלם. תיעלם. ככה זה בדיוק. הגוף הגשמי לא יכול להחזיק מעמד שם. מי כן יכול להחזיק מעמד ומחזיק טוב? זה הגוף הרוחני. ועם הגוף הרוחני הזה היא תתקיים הרבה הרבה שנים. גם, אולי אפשר להשתיק אותם, אולי מי שברך על אנשים שיפסיקו לעשות רעש, טפלו בילדים מצווה גדולה. וזה כוח גדול. יש גם עוד כמה הבדלים, רק זה פחות נוגע לעבודת נפש של האדם. למשל, פה רוב בני אדם החשיבה שלהם רגשית. ההורמונים יושבים גם על המוח, בפרט בדור הזה שירדה חולשה גדולה לעולם. תן לי כוס קפה, חלש. אבל שם החשיבה היא רוחנית והיא מאוד מאוד שכלית, מאוד ריאלית. רגע אחרי הפטירה משתנה כל התפיסה. 180 מעלות. אשר חלקו שמי שבדקות האלו מגלה שהוא עבד נכון ולא מתבייש. רוב העולם מתביישים. רוב העולם מתביישים. יש לזה הרבה סימנים ולא חשבתי להיכנס לזה. אבל גם רואים את זה בסוג הפטירה שלהם, במצבים שהם חווים. הסגולה שאדם לא יהיה במקום הזה, זה לדעת את השיעור של היום. לדעת כמה חילוקים בין עלמא הדין לעלמא דעת, בין העולם הזה לעולם הבא. בעולם הזה צריך אכילה ושתייה להתקיים. גם שם חייב אכילה ושתייה. פה אכילה ושתייה זה לחם וגבינה וירקות וביצים ובשר ודגים. שם אכילה ושתייה זה לימוד תורה שהאדם זכה ללמוד בעולם הזה. ולכן אשר האדם שלא עובר עליו יום בלא שלמד בו תורה. ואם לא זכה ללמוד תורה, אומר רבנו אריה, לכל הפחות יהיה הכשר לעמליה. יהיה שותף, שותף פעיל להחזקת תורה. שבזה שהוא שותף פעיל להחזקת תורה, אז בצל החוכמה בצל הכסף. יש לו מקום לחלוק עם אותם חכמים בסוגיות שלהם ובזכויות שלהם הרבות. כעת, תשימו לב. כמו שאדם כאן בעלמא הדין לא יצא מהעולם הזה, כמו שאדם אכילה בעולם הזה, לא ילך לנורמלי, ערום בלא לבוש, ככה גם למעלה הנשמה לא יכולה להיכנס, לצאת ולבוא בין הנשמות, בין הצדיקים, בלא מלבושים. פה בגדים תקנה מהחנות, שם אין חנויות. אבל אף אחד גם לא לוקח את הבגדים לקבר. והאמת זה לא אותם בגדים. מלבושים נעשים מקיום המצוות. כל אדם, בהווי החיים שלו כאן, בונה וסולל את חייו שלמעלה. זה לא עובר בירושה. זה לא זוכים ממפעל הפיס. זה רק מעמל והגיע. וזה מלמד אותנו הזוהר בקטע הזה של ואברהם זקן בא בימים. המעלה שלו שכל הימים שלו שלמים. וכאמור, שהזכרנו מקודם, שאחרי שאדם חי כאן בעולם הזה, תודה רבה, עבדו חמים.
אחרי שאדם חי כאן בעולם הזה. שנים רבות. מגיע הזמן את פקודה, וכאן השאלה. כאן השאלה, לאן פנה מועדות. זה צומת מאוד עדינה. זו צומת שאי אפשר לברוח ממנה. כל אחד עובר אותה. וככל שאדם יהיה מוכן מגיל צעיר יותר, בידיעת השם, בידיעת התורה, בהכנת הנפש, יעבור את זה בשמחה. מה בין הצדיקים לשאר העם? הצדיקים, בשבילם כל עניין הפטירה, זה מעבר מדלת לדלת, ממחלקה למחלקה. כמו עברת מתוך הבניין, מתוך הבית, מחדר לחדר. פתחת דלת, נכנסת עוד חדר. זהו. מפה ממשיכים הלאה במדן אחר, וכו' וכו'. לא עלינו. לא על אף אחד מעם ישראל. אנשים שלא התארגנו נכון, שם האמת תופחת להם בפרצוף. כשהיא תופחת, אף אחד לא יכול לעמוד בזה. גם לא האישה, גם לא הילדים, בטח לא חשבונות הבנקים, לא החברים, לא ההורים, לא העסקים. לבד לבד. יש נפטרים, 30, 40, 50 שנה אחרי שנפטרו, והם עדיין עוד לא הגיעו לפני השם. אם נגזר על מישהו להתקע באיזה מקום, אין מי שיעיץ בו, אין מי שירענן אותו. מזל, ברית כרותה על המת שהשתכח מן הלב. מזל, ברית כרותה על המת, אם לא זה, ואם היה לנו לחלוחית של השגה. מה קורה עם כל אחד מנפטרים למעלה? אדם היה מסתכל על כל זרם החיים במבט אחר לגמרי. הוא היה יודע מה העיקר ומה תפל. בחיים אולי הופך העיקר לתפל ותפל העיקר. יום אחד הבא, תרת ראשי מאורננו, רבי יורם מיכאל. היינו עוסקים בעניינים עמוקים קצת. ואז הוא אמר לי, אז הייתי לו בדיוק כתבתי מאמר וזה, בעניינים האלו. קרה את זה, הוא מאוד שמח. ואז הוא סיפר לי כתוצאה מזה, אל איזה דמות. שהייתה במושב שלהם, שהוא היה ילד. איש אחד יקר מהמושב, שהיו ילדים, אני זוכר אותו פלוני, אלמוני, אמר לי את הפרטים, שמות, הכל. אמר לי, תראה כבר כמעט 40 שנה משנפטר אותו אדם. בא אליו האדם הזה בחלום, התחנן לפניו, רבי יורם, תתקן אותי. רבי יורם, תתקן אותו, תתחנן לפניו. שאלתי אותו, אמרתי לו, איך הוא היה נראה? אמרו לי, שאלה טובה. הוא בא אליך במצב כזה או כזה? כמה סיטואציות? אמרו לי, לא, לא במצב נעים. עוצמה כעוד, היה ברכה ענקית. כמו להבדיל במשחטות של העופות, יש בריכות ענקיות שמולחים בהן את הבשר, נכון? בריכות של איזה 8-10 קוב, 30 קוב ענקיות. בריכה כזאת, מחוץ מהכבוד מלאה צועה. צועה רותחת, ורק הראש שלו מבעבע מלמעלה. וכולו מתבשל, זה מיליוני מעלות. וכבר 40 שנה ככה. עוד לא נכנס לפני השם, מה שפעם ביזה תלמיד חכם. אבא לקח אותו לידיים, מתאמץ בשבילו. אחרי איזה שבוע, אדם בשמח. מה זה קרה לי? ואתה יודע, הוא בא אליי עוד פעם. אתה עכשיו בטוב שמח? כן, הוא בא כבר ככה וככה וככה.
אוי לתיקון שעשה לו. בספרי קבלה מובא, אחת יהודה הביא עוד, שלפעמים יש מצב שגיהנום לא מוכנה לקבל נשמה מסוימת. ברוב שהיא מלוכלכת, גיהנום אומרת, הוא יתנף אותי. לא מתאים לקבל אותה. היא לא מוכנה לקבל אותה. ואז צריך לעבור סדרה. סדרה לא בשביל לחזור לכאן, בשביל להתקבל לגיהנום. זה כרגע, זה כל זה לא קשור אליכם. זה רק אני נותן קדמה לפסוק. ואז צריך לעבור סדרה, כדי להתקבל לגיהנום. לפעמים יכול להיות 30 שנה, 70 שנה, 100 שנים. אין, אף אחד לא ממהר. רק בעולם הזה ממהרים, רק פה צופרים לרמזורים ולבני אדם. שם אין לאיפה למהר. וזה מבהיל את הנפש. לפעמים תראה, יבוא אדם בגלגול בדעת חם. ידון אותו בכף הקלע, אחר כך יחזירו אותו בדומם, בתוך אפר, בחול, וחלק ממנו יחזירו בצומח, בזה העגבניה, או בזה העלה של חסה, וחלק ממנו בזה רגל של עוף, ואת שלושתם יזמנו לשולחן. ויזמנו לאדם אחד לאכול את שלושתם, ובדיוק העגבניה הזאת לא נשטפה מספיק, והחסה זה לא מספיק, ויש שלוש גרגירי חול, בכוונה למה? כי הרוח שלו נמצאת שמה, ויתקן את שלושתם, ואז בכוח האכילה הזאת ילך ללמוד תורה, ויברך ברכות הנין בכוונה, ומתוך זה יכשיר עוד חלק, ואז יוכל להיכנס שמה, והוא דברים עמוקים. מי שבקיא בתורת הגלגול טוב, אין לו שאלה על כלום בחיים. אבל מה שבטוח, שזה נותן עומד הדעת אחר על החיים. אדם מבין שהחיים זה לא משחק. והימים של האדם קצובים. כמו שאמרתי בהתחלה, כאן מדברים בשנים, שם מדברים בימים. מספר הימים, לא צריך כזה חזק. לא שומעות. הם שומעות מה שהם צריכות לשמוע. שאלה אם לשמוע כל זה לא ישנו בלילה. אז פה יש סוד גדול. שכל יום שאדם חי כאן, יש לו יום כנגד בחיי הנצח. יש לו יום כנגד. ממתין לו יום כנגד. מכאן נלמד האדם סוד גדול. ברוך אתה, אדוני, למלך העולם שהכל נהיה מדברו. שכמו שכאן בעולם הזה, שאדם חי כאן, אף פעם, לא יצא לעולם ערום בלא לבוש, לא יצא לבין הבריות. ככה גם שם הנשמה לא יכולה לצאת ערומה. ממה מכינים בגדים לנשמה? ממצוות שעשתה. ולכל יום צריך מזון של אותו יום ומלבוש של אותו היום. בגדים של היום, כאן בעולם הזה, אותם בגדים ישארו לך בארון 40 שנה, אתה יכול לבוש אותם כל יום. אין בעיה, אין מניעה. אבל שם אין דבר כזה. כל יום יש מלבושים של אותו היום. יש מלבושים של אותו היום. והמלבוש של היום הוא לא של אתמול, לא של מחר, של היום. אותו דבר, המזון של היום הוא רק של היום. לא מחר ולא אתמול, של היום. אשרי מי שיודע לנצל את הזמן ואת החיים טוב. שלא מבזבז את הזמן. על מה עדיין אמר התנא בהילולה דמיה, כמו אולם חתונות. חטוף ויכול חטוף ושתה. לא כדי לנפח את הבטן. הכוונה לחטוף זכויות. כל מילה של תורה שאתה יכול לאכול, תרוויח. אתה יכול עוד פרק תהילים, זכית. עוד איזה כמה פרקי תהילים, זכית. עוד איזה פרק משנה, זכית. עוד חיים פרקים, עוד יותר טוב. עוד איזה דף הגמרא, עוד איזה סימן בשולחן ערוך, עוד קטע בזוהר,
זה מאמר חסידות. מה שתזכה לחטוף, מעלה גדולה ואדירה. מעלה עצומה, אדירה ונדירה. וזה יגדל את האדם מאוד. וזה כוח גדול מאוד. זה כוח גדול מאוד. והנה, בא כתוב ללמד אותנו שיש דברים שאדם עושה כאן, שרק שם הוא ידע את הערך שלהם. על דרך היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם. דרשו רבותינו בגמרא הקדושה. היום לעשותם, ולא מחר לעשותם. מחר לקבל שכרם, ולא היום לקבל שכרם. מה פירוש? היום לעשותם, ולא מחר לעשותם. כל יום יש את השליחות של אותו היום. כל יום יש את הזכות של אותו יום. כל יום יש את המצווה של אותו יום. כל יום יש את התיקון של אותו היום. אדם עובר את המסע של החיים בעולם הזה עד 120 שנה, בבריאות, בנחת. מגיע הזמן שנשמה צריכה לעלות למעלה. היא לא תוכל ישר להיכנס לפני השם. עד שיפרידו ממנה כל חטא, כל עוון, כל פגם. לכן, הרבה פעמים, בערוב ימיו של האדם, עובר קצת ייסורים. שהקדוש ברוך הוא אוהב אדם, לא ייקח אותו מכאן, עד שלא יתקן אותו קצת. ימרק אותו. כדי שלא יתעכב שם. למדנו אבא זכור לטוב, ויש בזה דברים עדינים. יש שישבו, כמובן יעקבו אותם ימים, או חודש או עשור. לפעמים יעקבו אדם, חודש כפשוטו, לפעמים ימים שהכוונה שלהם שנים, ולפעמים עשור הכוונה עשרות שנים. היה מנהג אצל החסידים קדמונים, חוץ מכבודכם, שהיה מישהו נפטר על בית עולמו, היו באים החברים הקרובים על הגופה שלו. עוד נגיד שוכב בבית חולים, עוד לא הרימו אותו, עוד לא לקחו אותו לטהרה, לפני שמכסים את הפנים, לא טוב להסתכל בפנים שלו אחרי שנפטר, צריך לכסות את הפנים שלו. היו צועקים לו חזק באוזן. קראו לזה פלוני אחד, פלוני, אתה מת. למה הם אומרים לו אתה מת? הוא לא ידע שהוא מת? זה נראה הזוי, אה? יש עולם נקרא עולם מתור. חוץ מהכבוד לפעמים, אחד מהאנשים שיש, שדנים אדם שמה, ועוזרים עליו נגיד, 70 שנה שמה. הוא הולך שמה, הוא חושב שהוא חי. מביימים לו את כל הסביבה שלו. אשתו, הילדים, האחים, הגיסים, החברים, השכנים, המכרים, מהעבודה, מהבית, מהחברה, כל מי שהוא מכיר כאן, מביימים לו הכל. נראה בדיוק מי שהוא מכיר. אבל כולם הלכי חבלה. כל בקשה שלו, זה דווקא הפוך. ומצערים אותו, ירחם השם. זה נקרא עולם התוהו. אז אומרים לו, תיזהר, שיוליך אותך שולל למקומות האלו. תדע שאתה לא מהחיים עכשיו. אתה צריך להגיע לפני השם. תשים לב לאיזה כתובת אתה הולך. אשרי מי שיודע ללמוד מהאבות הקדושים. הכוח שלה באתרת ראשו נרב יורם היה שאף פעם הוא לא השיח דעת מהתחלית. לכן גם שהקדוש ברוך הוא לקח אותו מוקדם, בגיל צעיר יחסית, הוא הלך בעוז ואת העצמות. כמו אדם שעובר
באותו בית, מחדר לחדר, ממחלקה למחלקה, בלי שום דבר אחר. זה כוח גדול. וממה התקיים האדם למעלה? מלימוד תורה שלמד בעולם הזה. זה כמו שאמרתי בהתחלה, שלו כל יום יש יום כנגד. אז אם הוא חי נגיד 40,000 יום פה, יש לו 40,000 יום שם. בוא נניח הגיע ליום, 10,000 לחייו, ישב בדיוק בשיעור כאן במושב בבן זכאי, מקשיב ושמח. שהגיע אחרי 120 שנה ליום שכנגד, יגיעו לשעה הזאת שהוא ישב כאן, נגיד שעה עשירית מהיום, הגיעו לשעה עשירית מהיום, כל מילה של תורה שהוא שמע כאן, יתחילו לפתוח אותה עם הרזין שלה, ורזין דה רזין, בסודות, ופרדס, ופרדס דה פרדס דה פרדס, כל מיני רזין דה רזין דה אורייתא קדישתא. אשרי אדם שזוכה לעת ההיא. מידך, אדם לא יוכל להיכנס ומרבנו הראשם, עד שלא יהיה מתוקן בתחדית, מן הקצה אל הקצה. ולו שום רבב שחיית או סייג או עוון. לכן קודם כל מפרידים מעל האדם הקליפה שנעשית מהעוון. מי שהבין את זה, מבין גם את סוד התשובה. למה צריך כל יום להיות בתשובה? למה? כדי שגם איזה טעויות שלא יתפס למעלה. והכלל, אומר רבנו נחמן, אם יש דין למטה, אין דין למעלה. לכן, אדם שעושה חשבון נפש מדי פעם, קצת דן את עצמו, בינו לבין עצמו, זה מתקן את עצמו. לא דנים אותו למעלה. לכן אשרי אדם שמדקדק במצוות. זה הכוח של האבות הקדושים. אברהם זקן בא בימים, שכל הימים שלו שלמים. לכל יום יש פרצוף של אותו יום. כמו תראה, יש מיליארדי בני אדם בעולם. לכולם יש פנים, יש ידיים, יש רגליים. כולם יש עיניים, יש אוזניים, יש חותם, נחיריים, יש להם פה. אבל אף אחד לא דומה לאף אחד. לכולם יש רמח איברים ושסע גידים, ואף אחד לא דומה לאף אחד. אתה מזהה אדם לפי מראה הפנים שלו. יש מיליוני ימים בעולם, אף יום לא דומה לאף יום. לכל יום יש את הפרצוף של אותו היום. איך מתקנים את הימים? שלוש תפילות. תפילת שחרית בלכתחילה. לא ככה בקציר העומר, בדיעבד. לייקר את הזמן. תפילת מנחה בזמנה. ערבית בזמנה. כל דבר בזמן שלו. זה מגדל את האדם מאוד. מטהר את האדם. זה מקדש את האדם. הופך את האדם להיות כלי קודש. כלי קודש. ברוך הבא, רפואה וחיים. רפואה וחיים. אז זה מגדל את האדם. שאדם יהיה כלי קודש. שהוא ממלא את הזמנים שלו בתוכן נפלא. והעיקר הוא לא רק כלי קודש. לא מבעיה שאדם לומד תורה ומתפלל. גם שעוסק בעניין לחול, פרנסה שיהיה לשם שמיים. שיהיה בניקיון לטהרה, בלי שקר, בלי רמייה. הנה עכשיו מגיעה הבחירות. אני תהיתי על הדבר הזה. למה צריך את התקופה הזאת? תקופה רעה מאוד, מגעילה, מכוערת מאוד. כל 4-5 שנים בא עונש הזה מהשמיים שנקרא בחירות. למה צריך את הימים האלו? פעם היה אדם מולך עד שמת. אחרי שמת מוציא מישהו וזה. מה, למה, למה לא יעשו ככה היום? הקדוש ברוך הוא נהיג משהו אחרת היום. כל שנתיים, 4-5, צריך להתחלף, תוך 3 חודשים, חצי שנה פולמוס. למה צריך כל ה...
בלגן הזה. אבל כנראה זו תקופה שהקדוש ברוך הוא עושה בירור בעולם. מגלה פרצפים אמיתיים. מי חי בשוויון נפש? מי מתלהם על כל דבר? מי יש לו אהבת ישראל באמת? מי יש מחלוקת ומידנים? הרבה אנשים החזקתי מהם עולמות. והייתי בטוח הם גדולו עולם. אולי הם מלמד אביו. רק ראיתי איך הם התנהגו תקופה של בחירות. אמרתי לגלגול של קין. בחיים עשיתי איתם כלום בלי נדר. כבד אותם מ-100 קילומטר מרחק. מתהפך את האמת. תקופה הזאת, תקופה של בירור גדולה. אז לא אמרתי לו לבחור, אלך תבחר. בהתאם כל העיר לפי דעת התורה של אותה העיר. לא יודעים. בחירות של העיר, של האזור המקומי, זה כמו ועד בית. צריך לעשות כל פעם ועד בית, ממתאים לוועד הבית. מי הכי מתאים לתוכן, זה טכני, זה מי הועיל יותר ענייני תורה וקדושה. אבל זה קו ברור. וזה נקרא ימים שלמים. והנה תשימו לב. יש לאדם פסיכומטרי. היום נתקבל הרבה לימודים, עושים מבחן פסיכומטרי. אפילו אישה רוצה ללמוד אחיות, היא לא תתקבל ללמוד אחיות, לא תביא איזה 700 נקודות פסיכומטרי. אני לא יכול להיות אח. למה? לא, אין לי פסיכומטרי. אבל כל אחד ככה, חלק מהשגעונות של היום צריך פסיכומטרי. אז משקיעים עוד שנה או שנתיים לימודים, כדי שיסכימו לקבל אותה הלאה. ללמוד אחיות, לא עוד לא להיות אחות, זה רק להתקבל ללימודים. טוב, ככה היום דרך העולם, תאר לך, יבוא אדם, יגיד, את יודעת, אני מחבר את המבחן הזה, אני הולך לכתוב את השאלות היום האלו. כן, איזה יופי. אתה רוצה מחר למבחן, תתכונן יומיים למבחן, ותקבל, לא 700, תקבל 7,000 נקודות. יותר טוב גם מהמורה. למה? ממוקד. במקום ללמוד 20 ספרים, תלמד 20 שאלות. נקודתי. זה נפלא מאוד. אתה רואה בגמרא שבת. בשעה שאדם נכנס בדין. הקדוש ברוך הוא. שואל אותו כמה שאלות. נסעת ונתת באמונה? קברת עצים לתורה? ציפית לישוע? פלפלת בחוכמה? 5-6 שאלות שואלים אותו. אמר, ותשים לב, שואלים אותו את השאלות על הסימן, שזה המבחן שלו. מה החידוש כאן? באוניברסיטה, אם מישהו יגיד את השאלות, יגיד, וואנה, זה לא פייר. יפסלו את המבחן, ואולי אפילו גם יקבל איזה קנס. אבל כאן הקדוש ברוך הוא אומר לנו מראש, לפני שהנשמה באה לכאן, היא נקחי 6 שאלות להתכונן עליהם 90 שנה. או 90 שנה תבואים תשובות. כלומר, שעיקר מה שאדם בא לכאן, זה בשביל המבחן הזה. לכן, אשרי אדם שהוא חי כאן, והדעה שלו שם. הוא חי כאן, והמוח שלו שם. תראו את לשון הרמח"ל. הרמח"ל, זו חובת האדם בעולמו. כללו של דבר. האדם לא נברא בעבור מצבו בעולם הזה, אלא בעבור מצבו בעולם הבא. אלא שמצבו בעולם הזה, הוא מצעי למצבו בעולם הבא, פשוט תחליטו. עיקר האדם, כאן זה בשביל שם. לכן, ככל שאדם טהור יותר, תגלה איזה שהוא ישמח בעבודת השם יותר. בטהרת הלב שלו יותר ויותר. להבדיל, הלכת עם לעבודה. תוך כדי נתגלגל לך איזו עסקה, הרווחת 1,000,000 שקל. אתה מבסוט או לא? אתם לא שמחים? לא שמחים, תרוויחו 1,000,000 שקל?
דבק לכם בראש לגג. אם יהיה חור בגג, זה מהזינוק שלכם. ככה צריך להרגיש אחרי כל מצווה. אחרי כל מצווה ככה צריך להרגיש. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. יקפוץ. ההרגש הרוחני הזה ייפתח על האדם מתי? שדים מטהור. ככל שאדם טהור יותר, ההרגש הרוחני הזה בולט ובוהק יותר. וזה כוח גדול מאוד. זה כוח שאסור להפסיד אותו. וזה שרצה הזוהר לומר לאברהם אבינו. תראו עכשיו עוד פעם את הלשון של הזוהר. בואו ראה. אני אתרגם את זה ישר לעברית. אברהם שזכה, מה נאמר בו? בא בימים. שזכה להסתלק מן העולם באותם ימים ממש, שנכנס ולהתלבש בהם, שלא חסר מאותו לבוש היקר כלום. קיבל 40,000 יום, כל יום מלא. זה כוח של אדם שקורא קריאת שמע על המיטה כל לילה. לא משנה מה עבר עליו, זה 10 דקות חשבון נפש, תשובה שלמה, וידוי, ירד שמיים, עול מלכות שמיים, ומחר יהיה יותר טוב. בחלב הארץ. הבאנו שם, בחלק א', בסוף. איך ידע האדם, מה מצבו למעלה? שאלה או לא שאלה? איך אדם ידע, מה המצב שלו למעלה? זה הביא אדמור מהרש. יבדוק בעצמו, לא צריך להיות מקובל בשביל זה. כל ידי פשוט יכול לבדוק, איך בודק את זה? איך שהוא מתעורר בבוקר? עוד לפעמים שהוא פותח את העיניים. מה המחשבה הראשונה שנופלת לו בראש? אם אשר כדורגל, או פגישה בבנק, או בטניס, או בעוד איזה עסקה, סימן שמצבו עגום. אבל אם מחשבה ראשונה, בקדושה, שיביתי אדוני יגדי תמיד, זה מצווה, זה סוגיה, זה משהו של קודש, סימן ששמה שלו בוהקת. כמה שאדם מתאמץ מלמטה, מסיין אותו מלמעלה. עכשיו נסגור את העניין. אומר, עטרת ראשונה באהוב הרב יורם, תשים לב, אדם עושה תשובה. טוב, עכשיו הוא בן 38, בן 40, בן 50, עשה תשובה. אז מה היום יהיה מצוין? ועד אתמול, מעוונות, לא שבת, לא טהרה, לא תפילין, כל מיני מרעין בישי. מה יגיד על זה? מודה לך. בכוח של תשובה, להאיר את העתיד ולתקן גם את העבר. אבל גם בזה יש הרבה רמות. הוא אומר ככה, בשם רבן בלתניא הקדוש. אם אתה בא לדקדק בתיקון הנפש באמת, מה תדע לך? שאפילו אדם שכל ימה בירת שמיים. אם נכנס אפילו פנייה קטנה באיזה מצווה, זה כבר תוקע אותה. אבא היה אומר, בתפילה, בתפילה שאני אומר עכשיו זה עמידה, עברה איזה מחשבה זרה באמצע, זה כבר תוקע אותה. ויש מקום נקרא אתרה דתפילן בסילן, מקום של תפילות פסולות, ונתקעת שמה. עד מתי? עד שיבוא יום אחד, שיתפלל תפילה אחת, אפילו אחת ב-120 שנה. תפילה אחת ב-70 שנה, עמידה אחת ברצף. שהמחשבה שלו מרוכזת ולא פספס שום דבר. שום מסך דת במחשבה. עמידה אחת כזאת, יש לה כוח כמו מנוף כזה ענק, להרים במכה אחת את כל התפילות של 70 שנה, במכה אחת להכניס אותם לפני השם.
יום אחד, אומר אבא רב יורם, שאדם יזכה להיות קדושה באמת כל היום. יום אחד כזה, מתקן את כל הימים שחטא מיום שנולד. מאיר הכל. נקרא ברברה עוד אחד יומה. יום אחד של תורה, כמה כוח יש לו. כמה זכות יש לי יום כזה. לכן אשרי אדם שננצל את הזמן. לא משנה מה היה. שמהיום יהיה יותר טוב. יום רבה אתר את ראשנו. מה שאתה יכול לסגור בכסף יותר טוב. סגור, תבטל כמה שאתה יכול. להוריד הקפדות מעליך. פחות כמה שקלים להזיק. העיקר שלא יחזור על כלום. שלא יש סיבה על מה להתגלגל עוד פעם חס ושלום. שמתי ששם יקר על אחרי 120, יהיה נקי וטהור. וזה הכוח של אברהם אבינו. ואברהם זקן בבעמים. ראיתי בעבד המלך שהביא, רבו מילר, זכר צדיק לברכה הביא. שלושה נאמר עליהם בבעמים. אברהם אבינו, יהושע, והמלך דוד. שלוש דם הגיעו למדרגה מאוד גבוהה, של שלמות מאוד גבוהה. דוד המלך, מי לא יודע דוד המלך? הביא הבא משמרן החידה הקדוש. הנשמה של דוד המלך הייתה תמונה עמוק, עמוק, עמוק בין הקליפות. הוא הצליח לברר אותה מעמקי עמקי הקליפות, להביא אותה עד מדרגה הכי גבוהה. בזמן הבעל שם טוב, יחסיד אחד קדוש, שעיד עליו הבעל שם טוב, שהוא נולד, החסיד הזה, הוא היה הנשמה הכי נמוכה בכל הדור. יותר נמוך ממנו לא תמצא. והגיע למדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. הגיע למדרגה הכי גבוהה שיש בנשמות. ובכל זה איך? מכוח ההודעה להשם יתברך. מאות אלפי פעמים ביום היה מודה להשם. כל החסדים והטובות שעושה איתו. על האמונה, על הביטחון, ביטחון עז, בלי סוף. זה הכוח שלנו. זה הכוח שלנו. הכוח שמעמיד אותנו זה אמונה וביטחון. לשמר כל יום, וכל שעה, וכל רגע, באופן הנכון ביותר. קדושה גדולה מאוד. ביראת השם טהורה בתכלית. וזה הכוח של הימים הקדושים האלו. לכן אשרי אדם שמנצל את החיים שלו טוב. עושה סדר ביום. עכשיו חורף. התחלנו תקופה של החורף. תקופה יפה. תקופה נפלאה. כתב הרמב״ם. האדם למד רוב חוכמתו, אלא בלילה. מאז ומעולם יהיו אבותינו עמלים לפרנסה שלהם. יעשה אדם לפעולו, לעבודתו עד הערב. התחייבנו בכתובה 10 דברים, אי אפשר להזניח אף אחד מהם. אי אפשר להזניח אף דבר שהתחייבנו בכתובה. ומתי יהיו ממלאים רוב הזמן שלהם בלילות? מתפללים ערבית מוקדם, שני מוקדם, קמים מוקדם. מה שזוכים לחטוף לפני השינה, כמו שאתם זוכים. מה שזוכים לחטוף מוקדם בבוקר לפני התפילה, עוד יותר זכות גדולה. וככה התקיימו. העקביות הזאת גידלה אותם. העקביות הזאת רוממה אותם. העקביות הזאת הולידה בלב הילדים היקרים אהבת השם. מסירות נפש להשם. מסירות נפש לתורה ולקדושה וליראת חטא. המסירות הזאת הולידה בלב הבית כוח עליון. ראית ילדים שגדלו בבתים מאוד פשוטים, אבל רואה בעיר השמיים בתכלית. השכמה שלו זה השכמה, תפילה שלו זה תפילה, דקדוק שלו במצווה זה דקדוק.
לא משנה מה היה אבא, זה מסכן דורות לפרנסה שלו, המון שעות. כל אחד מהבנים הלך לישיבה, וכולם יצאו תמיד חכמים גדולים. כי המסר שקיבלו בבית, השדר שהיה בבית זה אהבת השם ואהבת תורה. ויש בתים לכאורה מלאים תורה, אבל המסר היה כסף. יום אחד כולם פרקו על. הקראתי גם כאלו וגם כאלו. יכול להיות שגזרה חוכמתו יתברך ולא שפר הגורל על בית מסוים. לפעמים הפרנסה מצוינת, העוונות לפעמים לא בדיוק. מה נעשה? גם חלק מהם יכול להיות. יכול להיות, יש דבר כזה, כן, יכול להיות, בעוונות יכול להיות דבר כזה. אבל תשימו לב. תשימו לב טוב. זה עדין מדי. מה המסר מול הילדים? מה השדר מולם? אם כל מילה שלישית שהם שומעים זה מילה כסף, יום אחד הם יתנו ביתה להכל והם ירוצו אחר כסף. תדאגו את זה. קראתי משפחה אחת. כל הבנים שלהם יהיו בחורי ישיבות. כל מי שיראה אותם כבחורי ישיבות, יהיה מתמוגג. אתם אומר שכינה על הפנים שלהם. כל אחד הגיע לנקודה מסוימת, פתאום במכה אחת פרה כל. אני לא יודע אם שמורים שבת, ארונות. אבא ירא השם בתכלית. האם יראת שמיים גדולה? אני תמהתי הרבה, אמרתי למה ככה? באמת השם, אני גם מכיר את המשפחה טוב, כי לביתי אותם הרבה שנים, הרבה תחומים. אז מכיר את טוב. וראיתי שמה, היה המכה הזאת. כל הזמן המנגינה הייתה כסף, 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 לרוץ אחרי הכסף. יכול להיות שזה נכון, אבל זה לא צריך להיות בשדר באוויר. מה אנחנו בבית אבא? לא עברנו תקופות שהיה צריך כסף. אני חושב שאנחנו היינו הכי זקוקים לכסף מתום כל המדינה. התחייבו את שהיה לאבא על הכתפיים שלו. אבל אף פעם זה לא היה שדר. השדר היה אהבת תורה. השדר היה יראת שמיים. השדר היה רצינות. הורים שלא יודעים לשמור על השדר הזה, שלא יתפלו מכל תוצאה שתהיה. שלא יתפלו מכל תוצאה שתהיה. אין שום שאלה. מה שיבוא זה ברור. זה מובן מאוד. כי זה מה שהם סללו. אבא שלא יודע לעמוד גם קצת כעמוד שדרה. לדעת להגיד לפעמים לילד את המילה לא. לפעמים מצווה להגיד לו, שלא יתפלא מחר. לפעמים צריך להגיד כן, לפעמים מותר, אבל לפעמים גם מצווה להגיד לילד לא. ואם הוא רוצה, אז מה אם הוא רוצה? אם זה לא מתאים לדרך של תורה, זה לא יהיה כאן בבית. ואם זה מתאים, זה הדבר הראשון שייכנס, כמו המזוזה שנכנסת ראשונה. אם כן, אז כן. ואם לא, אז לא. הורים אסור להם להיות לוזרים. לוזר זה מפסידן. צריכים לדעת להיות מרוויחים. מה העיקר מהטפל? שאנחנו נדע לשדר תמיד שהעיקר בבית זה תורה, קדושה ורצון השם. בלתי נינה צריך פרנסה, נכון. חייב פרנסה. מה נעשה? אנחנו לא זכינו להיות במדבר בדור שאוכלים מן. והיינו זכינו לרד מן מהשמיים, יותר טוב. אנחנו עוד הגענו למדרגה הזאת. צריכים לדאוג לכמה דברים. אז נעשה את זה בשמחה בתור שליחות. אבל המסר לילדים הוא יהיה מאוד ברור. המסר בבית הוא יהיה מאוד ברור.
מגיע שבת, המסר הוא אחד. עולם שכולו שבת ומנוחה. טהרת הלב, עמל התורה, אהבת השם, אהבת תורה, אהבת תלמידי החכמים, אהבת המצוות, אהבת ישראל. זה השיחה בשולחן שבת. זה השיחה עם הילדים. גם כשניגשים ענייני העולם, כל דבר מוצאים איפה השליחות הרוחנית שבו. לפי דרך אדוננו הבעל שם טוב הקדוש, כל מה שהקדוש ברוך הוא מראה לאדם בעולם, זה חלק מהותי מהשליחות שלו בעולם. הקדוש ברוך הוא שלח לו מסר בזה, רמז בזה. זה כוח של הורים. ככה מעמידים בנים קדושים. ככה מעמידים ילדים של צורה. וזה הטעם. למה? בתים רבים, מאוד פשוטים. יכול להיות שההורים, הרבה מהמצוות עוד לא זכו לקיים. אני אומר בשנה מעטה. נקרא לזה מסורתיים, אולי קצת ומטה, אולי טיפה ומעלה. וזכו שהבנים שלהם, כולם יצאו קדושים. כולם דיינים, ותלמידי חכמים, חסידים ומקובלים. ויש בתים שההורים לכאורה תלמידי חכמים, או בני תורה, או בעלי תורה, והאבונות הילדים לא המשיכו בדרך. כי הילדים נוטים לחכות את מחשבת הלב של ההורים. אם המנגינה בבית יהיה כסף, במוגדר והוא מוכר כולם יעופו אחר כסף. תראה אבא שמעשן, קשה מאוד שאחד מהבנים שלו לא יעשן. סתם דברים פשוטים. כי נטיית הילדים להתחקות אחר ההורים. עד אבא שמבטא אלרגיה לסיגריות, גם אם הוא לא אלרגי, כל הילדים שלו לא יעיזו לגוע בזה. ילדים קולטים את המחשבות, את הביניים, ואת הדרך אגב הרבה יותר ממה שקולטים את העיקר. ולכן אשרי מי שיודע לנצל את החיים. אשרי מי שמנצל את הזמן. אשרי מי שמתקדש. אשרי מי שמשמח את השם יתברך כל ימיו. וזה מזכה את האדם למעלות גדולות מאוד. להיטהר, להתקדש, לעשות נחת רוח לפני השם כל החיים. אז אם המסר והשדר של האדם בבית זה עולם של קדושה, של תורה ושל אלוקות, זה מה שיהיה. זה כן מה שם לעשות נחת רוח לפניו. ולמלא כל הימים שלנו שיהיו שלמים, שיהיו מתוקנים בתכלית, שמלאים קדושה ושמחה וברכה, בעשייה ברוכה לשם שמיים, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל פרחה בעולם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.